אני אליה, ואיזה כיף שחזרתם כל פעם לערוץ שלי. אז היום אני רוצה להכין אתכם סלט בטטה. תקשיבו, סלט קלאסי, טעים, וכל מוצ"ש אני עושה אותו אחרי שהילדים הולכים לישון. אני ואליסף מכינים סלט בטטה גדול, בדרך כלל בחורף, בקיץ, אנחנו כבר אוכלים סעודה שלישית. בכל אופן אני לא עושה סעודה שלישית. את הסלט הבטטה הזה, אחר כך שותים כוס קפה, אחרי המקלחות, אחרי השבת. אין, זה רגע של נחת הסלט הזה. אנחנו לא מתרגלים את הבטטה, אני אופה אותה בתנור, צ'יק צ'אק, יש בה משהו פרשי, בריא כזה, טעים, ונראית טוב על המתכון הזה, באמת, בכללי אני טעוך, זאת אומרת חושבת שהמתכונים שלי הם הכי ככה קלים וזה, אני אישית לא אוהבת לתגן, גם כי אני סולט לעמוד ליד משהו ולחכות שיקרה, זה לא באנרגיה שלי, זה לא בסבלנות שלי, אין לי את זה. מי שיש לו את זה יותר ולא אכפת לו ככה בריאות, אז אני כן ממליצה לתרגן את הדברים, אבל אתם תראו שגם שזה לא מתוגן, זה אימא לשבת כל. אז בואו ביחד נכין את הסלט בטטה המושלם הזה. לפני כן אני מזמינה אתכם להיכנס לעמוד האינסטגרם שלי, יש שם מלא טיפים ומתכונים מטורפים, וגם להצטרף לקבוצה שלנו. אנחנו פותחים עכשיו מחזור חדש של הסדנאות קונדיטוריה שלנו. כל הפרטים כאן למטה, מחזור מדהים, סדנה מטורפת ומרתקת. כל הפרטים פה למטה, תצטרפו אלינו. זה מעבר לקורס רגיל, באמת פיתחתי פה איזשהו תהליך מיוחד עם כמה מיני חוויות מדהימות שממש ממליצה לכם. אז הכל פה למטה בתיבת המידע, בואו נכין ביחד סלט בטטה מושלם. אז בואו ונתחיל. למתכון שלנו נצטרך בין 2 ל-3 בטטות, אם הן קטנות 3, אם הן גדולות נספיק 2, ואפילו גם אחת אם היא ענקית. קילפתי אותם, חתכתי אותם לקוביות קטנות, ככה זה נראה, וזה בעצם יהיה הבסיס של כל הסלט שלנו. יש לנו כאן 50 גרם גבינה בולגרית, ככה מגורדת, ו-3 כפות של שמן. כף אחת קדושה של דבש ובצל אחד קצוץ, דק דק, אפשר גם 2 אם אתם אוהבים הרבה בצל. חצי צרור של כוסברה קצוצה דק ו-3 כפות של שמן זית, זה בעצם הטיבול של הסלט. נצטרך גם חופן שלמה של אגוזי מלך, אפשר יותר אפשר פחות עם איך שאתם אוהבים, וכמובן איזה רבע כוס מיץ לימון. אז בתבנית מרופדת עם נייר אפייה אני מוסיפה את קוביות הבטטה שלי ועליהם אני שמה את ה-3 כפות שמן, השמן הרגיל, לא השמן זית. אפשר גם לעשות את זה עם שמן זית אם בא לכם, ואם יש לכם איזשהו תבנית שהיא נונסטיק או כל מיני כאלה שלא צריך לעבוד עם שמן, אז אפשר גם להוריד את השמן. מה שאני עושה כאן, אני לא רוצה כל כך לטגן, אני לא אוהבת טיגונים ובא לי גם לשמור את זה ככה יותר בריא את הסלט הזה, אז אני פשוט שמה מעט שמן ומקפיצה הכל ביחד. אני עוטפת את כל הבטטות שלי ב-3 כפות שמן האלו. ולסיום, אני פותחת אותם יפה על התבנית ככה שלא יהיה אחד על השני, שכולם יתבשלו כמו שצריך. אני אופה אותם בחום הכי גבוה שיש, תוכנית טורבו, חצי שעה. ואחרי חצי שעה אני מוציאה מהתנור, הקוביות בטטה שלי מוכנות, תראו איזה יפה זה נראה, הן ממש סגורות, הן לא פירה של קוביות, הן ממש כל קובייה בפני עצמה. בגלל זה אני אוהבת את השיטה הזו של לזרוק אותן בתנור, חצי שעה, טורבו, חום הכי גבוה, זה כמו שהן מטוגנות, התהליך הזה שהן עוברות בתנור, כל הירקות, גם תפוחי אדמה, גם אנטיפסטי, החום הכי גבוה וזה, עושה להם כמו טיגון, מוציא את הטעם הטוב שלהם. קצר, זה עכשיו מוכן לי, ומה שאני עושה, אני עוברת לקערה שלי, כדי שאני אוכל להרכיב את הסלט. אז בקערה אני שמה את הבצל שלי, אני מוסיפה עליו את הכוסברה הקצוצה ואני מוסיפה גם את האגוזי מלך. עכשיו, אני לא אוהבת לשבור את האגוזי מלך, אני אוהבת אגוזי מלך שלמים שממש תואמים שיש אגוזים ככה בתוך הסלט, שיש להם נוכחות, כאילו הם ממש כמו איזה מלפפון או עגבנייה שהוספתי לסלט. ולסיום אני מוסיפה גם את הבטטה, אני אמליץ לכם להוסיף את הבטטה בסוף ולא בהתחלה, בייחוד אם אתם עובדים איתה כשהיא חמה, כי אז אם נוסיף עליה את כל הדברים, העדים שלה יקלו בפנים והיא תהפוך להיות איזשהו פירה כזה וזה קצת מבאס, בכל זאת זה לא מטוגן, זה אפוי, אז אני מוסיפה למעלה, אסביב את כל התבלינים ואז נקפיץ הכל ביחד, אז כל חתיכה של בטטה תשמור על הצורה שלה.
אז הוספתי את הבטטות, הכל כאן יבש, ואני נותנת להכל ערבוב ראשוני לפני שאני מטבלת. הטיפ הזה קשור לכל מה שאתם חותכים איתו ירקות, בייחוד אם אתם חותכים עלים, נגיד אם חתכתם סלט חסה, באתם לטבל אותו בסוף, ואז אתם רואים שהחסה למטה כבדה כזאת לא נפתחה לכם, זה בגלל זה. תתנו לזה ערבוב ראשוני שזה לא מטובל, ואז באמת הכל יפתח יותר ככה בקלות, ויהיה לכם יותר קל להגיע לכל מקום. אז מה שאני עושה אחרי שנתתי את הערבוב הראשוני, אני מוסיפה את התבלינים שלי, שזה דבש, אמיץ לימון, המלח והשמן זית. אפשר להוסיף קצת אבקת שום או רוטב סויה או סום סום, אם אתם ככה יותר מתחברים, אני אוהבת להשאיר את זה ככה. ועכשיו אני נותנת עוד פעם ערבוב, שעכשיו יהיה לי יותר קל להרבב את הכל, הכוסברה לא תתקע לי ככה והבטטות ייפתחו ככה כמו שצריך. זו שיטה מאוד טובה כשעובדים עם חיתוכים של עלים וכל הדברים האלה. ולבסוף אני מוסיפה את הגבינה הבולגרית. עכשיו טיפ קטן, אם הגבינה הבולגרית שלכם מאוד מלוכה, תורידו קצת מהמלח, זה יהיה לכם קצת כבד. אם היא סבבה קלאסית, אז זה מעולה. אני אוהבת להוסיף מלמעלה, ואז אני לא ממש מערבבת, כי הגבינה היא נמסה, אם היא מגיעה במגע של השמן והכל היא תנמס, מקפיצה ככה ערבוב ממש קל כדי שהכל יהיה מחובר, וזהו, הסלט שלי מוכן. תראו את הסלט נעמם, תראו זה, הכל כזה טרי, פרשי, מושלם, אתם לא מבינים איזה סלט מושלם זה. בסרטון שלי, אני אליה ואני כאן תמיד עם הדברים והמתכונים הכי שווים והכי טעימים שיש. אני מזמינה אותך להצטרף לאינסטגרם שלי, להכין את המתכון הזה, לתייג אותי פייסבוק, אינסטגרם, איפה שבא לכם, וכמובן להצטרף לסדנה שלי. ניפגש בסרטון הבא, ביי ביי.